סוד האופטימיות, איתי ולרי וייסברג, בכל יום רביעי בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. שלום אהובים, איזה כיף לחזור ואיזה כיף שאתם מקשיבים לנו. אז תודה שהצטרפתם, אני מצטערת מתעצלת על האיחור, אתם יודעים, תל אביב, פקקים, מקום חנייה, בקיצור. אז כיף להיות פה. אז אני ולרי וייסברג, מומחית לאופטימיות נומרולוגית מתקשרת והילרית, ואתם מקשיבים לסוד האופטימיות. והיום יש לי אורחת מדהימה שקוראים לה תמי גינסבורג, והיא חברה טובה גם. אני קוראת לה אחות בנשמה, כי אנחנו ממש המון דברים מתחברים, מחברים אותנו. עכשיו תמי היא מנחה קבוצות ועוזרת לאנשים לבחור בחיים מתוך שמחה, ותכף אתם תבינו איך ולמה היא בחרה בשמחה, ממש בתוך דרך חיים. ונושא התוכנית היום הוא איך השמחה והאופטימיות יכולים לרפא שכול ואובדן, ואיך זה גם קשור לתמי. אז עוד מעט היא תספר לנו. אז תמי, מה שלומך? מצוין, אלן, תודה שהזמנת אותי, מרגש. כן, לגמרי, איזה כיף, כיף שבאת, ממש שמחה ומתרגשת. גם אני. אז כן, בדרך לפה, כמובן, אנחנו באנו עם אוטו, אז תמיד יש לנו הרבה מה לדבר אחת עם השנייה. ואני רוצה לשאול אותך, מה... כאילו, נכון, את מנחה של קבוצות, ואת רוצה נכון. לדבר על ריפוי של שכול ואובדן. איך זה קשור אלייך? בואי ספרי לנו. קודם כל, אני חובבת בורות. דיברנו על זה בדרך. נכון. וגם נתקלנו בבור במציאות, שאנחנו מצפים שהחניה תחכה והיא לא מחכה. אז יש כל מיני בורות בחיים שאנחנו לא מזמנים אותם לעצמנו, אולי אנחנו לא חושבים שאנחנו מזמנים אותם ולא שולטים עליהם. ובדרך כלל זה דברים שאנחנו לא כל כך אוהבים שמגיעים לחיים שלנו. והבורות שליוו אותי בחיים בעצם הביאו אותי למקומות מאוד בדיעבד, למקומות מאוד טובים, וצמחתי מהם, ומתוך הבורות האלה בעצם היום אני בוחרת ללוות אנשים אחרים בבורות שלהם. אבל הכל התחיל בעצם כשנולדתי, כמו כל דבר, שזה היה לפני אי אלו שנים. ובעצם נולדתי למשפחה שכולה. זאת אומרת, נולדתי למשפחה רגילה, שני הורים, שני אחים גדולים, וכשהייתי בת 3 חודשים, אבא שלי נהרג בצבא, במלחמה. זה היה מלחמת ההתשה, ובעצם נכנסתי לתוך משפחת השכול, ככה קוראים לזה בארץ. זה נחשב מאוד... תראית, יש בזה איזה הירואיות כזאת, אבל בעצם זה מה שאני מכירה מאז ומתמיד. זאת אומרת, זה משהו שאני מאוד מכירה אותו, מיודדת איתו, וחשבתי שזהו, שתרמתי, כמו שאומרים אצלנו, יאללה, תרמנו כבר, זהו, אבא שלנו נהרג במלחמה, אז לנו כבר, סביר להניח, לא יקרו יותר דברים כאלה, הבורות שלנו כבר קרו, אבל אז בעצם גדלתי, הייתה לי ילדות מאוד שמחה, אמא שלי באמת אישה מדהימה, גידלה אותנו לתפארת, שתיבדל לחיים ארוכים, בת 80 הייתה השבוע. מזל טוב. תודה. וגדלתי, התחתנתי עם צחי, הייתי מנהלת בחירה, החיים שלי היו דבש, כמו שאומרים, הכל הלך כמו שצריך. וכשהייתי בת 26, נכנסתי להיריון, הכל היה סבבה, רק שנולד לי הבן הראשון, גיא, והוא נולד עם מחלת ריאות, מאוד נדירה. ואחרי חודש שהוא בילה בבית חולים, בהנשמה מלאה, הוא נפטר. ואז בעצם הבנתי ששכול זה לא מה שחשבתי, זה משהו הרבה יותר חזק ועוצמתי, והבור שחשבתי שהייתי בו הוא בור יותר עמוק. ובעצם פעם ראשונה בחיים חוויתי את השנה, אני חושבת, הכי קשה בחיים שלי, ונתקלתי במקום הזה של בחירה, שיכולתי להישאר בבור, שיש בו איזושהי נוחות, ואתה נופל למקומות מאוד שחורים. עד מחשבות אובדניות, אני מבינה. כן, אפילו. מחשבות של בשביל מה? כן, זה לא מה שהבטיחו לי, סליחה, עם כל הכבוד. קורס הכנה ללידה לא מלמד שיש גם אופציה כזאת. בכל הספרים, כל החברים, כולם מצליחים, כולם נכנסות להיריון ויולדות ילדים, ורק אני, שאני נחשבת מאוד מצליחנית ומנהלת והכל, פתאום בדבר הכי ברור מאליו והכי טבעי, אני לא מצליחה. תחושות קשות, כישלון, בושה, המון עצב, חור מאוד גדול. אף אחד בסביבה לא באמת יכול להבין אותך.
כולם נורא רוצים לעזור, כולם נורא בסדר, אבל אתה בעצם מרגיש שאתה מאוד מאוד לבד. זה פעם ראשונה בחיים שהרגשתי בודדה מאוד. וכן, למה? כאילו מה? ואתה רוצה לצלול למטה, ושהצמיחה תחסה אותך, ויאללה, בוא נגמור עם זה, וגמרנו. ואז בעצם בשלב מסוים, היה לי ברור שאני בוחרת משהו אחר. אולי גם כי גדלתי בבית של אמא שהיא שורדת, ואולי גם כי ראיתי את זה. וזה המון קשור גם לחינוך שלנו, ולתפיסות עולם, ולמודלים, ולסביבה. גם למשפחה, אני מאוד, חושבת, מאוד, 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 פה, מאוד משמעותית. ולכוחות שיש בך, ופתאום אתה מגלה את הכוחות שלך, כי לא כל כך הייתי מודעת לכוחות שיש בי. כן, כי בעצם גם אם היית במשפחה, גדל במשפחה שכולה, כמו שאומרים, כמו שאת אומרת, הדברים זרמו, זה לא שהיה לך ילדות שמחה, כאילו זה היה כאילו ללא מאמץ. נכון, כאילו ללא מאמץ, ללא טעויות, חוויתי כל הזמן, הכל היה סבבה, אבל אז קיבלתי שיעור מאוד חשוב בחיים, והבנתי שלשמוח והומור, שזה משהו שהוא חלק בלתי נפרד ממני וליווה אותי בשעות מאוד קשות, הוא לא דבר מובן מאליו, ואתה צריך לבחור בו. לבחור לשמוח במצבים כאלה, זו בחירה לא פשוטה, והיא ממש לא, לא טריוויאלית, לא מובנת מאליה. ושם עשיתי פעם ראשונה בחירה מאוד משמעותית. אני לא יודעת אם הייתי מודעת לה באותו זמן, אני פשוט עשיתי את זה. כן, את לא יכולה להגיד, לא, לא יכולה להגיד רגע, או לא. רגע, או משהו שגרם לך לבחור. לא, לא יכולה להגיד רגע, אני חושבת שמשהו בי החליט שאני עוד לא אמרתי את המילה האחרונה, אבל לא הבנתי למה זה קרה לי, לא הבנתי, עוד לא הייתי שם במקום הזה, עשיתי איזשהו, התחלתי לעשות טיפול, עשיתי איזשהו תהליך עם עצמי, משהו ראשוני אני חושבת היום במבט לאחור, שייתן לי איזושהי הישרדות בסיסית שאני אוכל שוב לחזור, בדיוק, לתפקוד, בהם, כן. כן, לתפקוד, שאני אוכל לחזור לממש את החלום הזה, להיות אימא, יש לי שלושה ילדים מדהימים ובריאים ונפלאים, אז כל דבר כזה היה משימה שהייתי צריכה לצלוח אותה, אז בשביל לצלוח את המשימות בעצם עשיתי איזשהו תהליך של עיבוד של האובדן שלי ועבודה. אבל כמה זמן זה היה אחרי שהבן נפטר? את יכולה להגיד, הזמן שאתה היית בתוך הבור? אני יכולה להגיד שזה היה שנה, שנה מאוד קשה. אני יכולה להגיד שהבור הזה תקף אותי לחילופין שוב ושוב, במהלך 15 שנה. אבל כל פעם בסיטואציות אחרות, לא באותה דרך, אבל אני בעצם המשכתי לעשות עיבוד בעין לכל מה שקרה, ועבודה עם זה, ובחירה בשמחה תוך כדי כל השנים האלה. ממש עד שנחתה לי ההבנה היום, וזה היה באמת ברגע שישבתי בקורס הנחיית קבוצות, אני כל פעם שיש לי איזה בור או משהו, אני מבולבלת או תקועה בחיים, אני הולכת ללמוד. זה הקטע. אני הולכת ללמוד. זה הכלי. כן, לומדת סדרתית. והלכתי ללמוד הנחיית קבוצות בשילוב אמנויות. ופשוט היה שם רגע שישבתי בקורס, ומישהי שאלה אותי מי את, ואמרתי, אני תמי גינסבורג, אני אמא של גיא שנפטר שהוא היה בן חודש. ואני יודעת שאני צריכה להנחות קבוצות של אנשים שמתמודדים עם אובדן. אמרתי את זה, ושמעתי את עצמי אומרת את זה, זה היה כאילו מישהו אחר אומר את זה, ופתאום נחת לי שאני, בעצם יש לי תפקיד בעולם הזה, וזה לא סתם קרה לי. והייתי יועצת ארגונית, מאוד מוצלחת, מאוד מצליחה, והבנתי שאני ליד, אני לא בדיוק, ואני צריכה לעשות שם דיוק בעשייה שלי. זה היה לפני 5 או 6 שנים, ומאז בעצם אני מדייקת את העשייה שלי מדי יום ביומו, ועוזרת לאנשים שנתקעים בכל מיני בורות לצאת מהם, וזה היה הבנה, לא יודעת, זה היה רגע רוחני, שאני לא יודעת להסביר אותו, אבל הוא מילא אותי בשמחה, זאת אומרת, גם שם בחרתי בשמחה. וואו. אמרתי, וואו, זה משמח אותי שיש לי את היכולת להיות במקומות האלה. מדהים, מדהים. כן. ועם זה אנחנו עכשיו באמת, השירה שאנחנו נקשיב עכשיו, היא בדיוק, בדיוק על לגמרי. מה שדיברת עכשיו. כן. זה שיר של סיוון ויינספלד. אני לא הכרתי אותה לפני שאת סיפרת לי על השיר הזה, ופשוט התאהבתי בשיר הזה. השיר קוראים לה שחרי שמח.
בוא נשחרר שמח. כן, וואי, מדהים. אז זה רואי, תודה. אנחנו נקשיב לשיר. שחררי את השליטה, שחררי את הכבלים, ואחרי הנחיתה אולי תרגישי מה נעים כשתחשבי על אנשים, תחשבי על אהבה, אל תתפתי לדיבורים שעושים את זה נורא, ותחשבי שמח, וזה מה שקורה לך באמת, תחשבי שמח, ותאירי את הירח באורך, תחשבי שמח, תשחררי את העצבים שלא משרתים אותך יותר, ואם קשה לך לפעמים אז תתחילי לדבר, את מחלקת הצעות לכל המשתתפים, אולי תתני לרגשות לכוון את השבילים, ושחררי שמח, שקורה לך באמת, שחררי שמח, ותאירי את הירח באורך, זה מגיע לכל העולם, זה מגיע לכל, שחררי שמח, וזה מה שקורה לך באמת, שחררי שמח, ותאירי את הירח באורך, שחררי שמח, וזה מה שקורה לך באמת, שחררי שמח, ותאירי שלום, וואי, תודה שחזרתם אלינו. איזה שיר מדהים. שחררנו פה שמח. לגמרי. תודה, תמי, זה באמת שיר שחררי שמח. לגמרי. ממש ככה, תודה לך. אחד השורה של לשחרר את העצבים. נכון, אני אהבתי. גם זה חשוב. תמלות יומית, זה חייב להיות. אז ככה, אז תודה שחזרתם לתוכנית סוד האופטימיות. אני ולרי וייסברג, נומרולוגית, מומחית לאופטימיות, מתקשרת והילרית, והיום אני מערכת את תמי גינסבורג, מנחה קבוצות, ושהתמחה גם היא בשמחה. ודיברנו מקודם באמת על הרקע, בואי נגיד ככה, של איך... איך הגעת היום למקצוע שאת תכף תדברי עליו, איך הגעת למקצוע, כי כמו כל דבר צריך את הרקע או משהו שגורם לנו בעצם
ללכת קדימה, להתחבר למשהו שהוא פנימי, עמוק, מאוד חזק. אנחנו צריכים אירועים, לא יעזור כלום. לפעמים זה מה שעושה, זה מה שעושה אותנו יותר מדויקים אחר כך. אז כן, בואי ספרי לנו, אחד, קודם כל המקצוע שלך היום, מה את עושה, ואיך זה מתחבר לחלום שדיברנו עליו, שהוא משותף לשתינו בעצם. אז אני, יש ילדות כאלה שיודעות כזה מגיל 10 מה הן הולכות לעשות שהן יהיו גדולות והכל נורא ברור להן ועושות את כל המסלול. אצלי החיים פשוט דרך, איך את אומרת, קרו לי כל מיני דברים ודרך המשברים והלימודים והצמתים האלה. פשוט התחלתי לגבש תוך כדי תנועה, התחלתי מתפקידי ניהול והייתי בכלל בארגונים ואז עברתי להיות יועצת ארגונית. והיום בעצם ההכשרה שלי מאוד מגוונת. אני גם יועצת ארגונית בהכשרה שלי, אני גם מנחת קבוצות בשילוב אמנויות, ואני גם מטפלת מוסמכת בטטה הילינג, שזה שיטת ריפוי מדליקה, שגם אליה הגעתי דרך הבת הקטנה שלי שהייתה חולה וזה ריפה אותה, וישר אמרתי, טוב, אני חייבת ללמוד את הקטע הזה. אז הילדים שלי בעצם היו, אפשר לראות שהם בהחלט זרז לי למצוא את הדרך שלי, והם מורים מאוד גדולים בשבילי. והיום אני בעצם, זה מה שאני עושה. אני גם בטיפולים פרטניים בקליניקה שלי בזיכרון, וגם בסדנאות שאני עושה ובקבוצות, שיש להם כל מיני כותרות. זה יכול להיות קבוצה של נשים שרוצות לעשות תהליך שינוי ומרגישות שהן תקועות, או איבדו את התשוקה, איבדו את החדווה בחיים שלהם. זה יכול להיות קבוצה של נשים שרוצות להתפתח בתחום הקריירה ותקועות שם. זה יכול להיות אימהות שאיבדו ילדים, או אנשים שחוו אובדן. קבוצה של נכים שמתמודדים עם, גם עם אובדן, אובדן זה של גוף, נכון, אובדן של ערך של עצמי. של יכולות, ערך, כן, נכון, זה אובדן לכל דבר. המון אובדנים. זאת אומרת, במובן הרחב של המילה, באמת איך למצוא שותפות גורל, כי אני מאוד מאמינה שקבוצה יכולה להיות איזשהו כוח מניע מאוד גדול. אנחנו גם רגילים לקבוצות, אנחנו גדלים במשפחה, גדלים בקבוצות. לגמרי. קבוצה יכולה להיות זרז מאוד גדול לעשות תהליכים ומאוד לתמוך ולתת, במיוחד שהרבה פעמים אתה מרגיש שזר לא יבין זאת, ובקבוצה יש אנשים כמוך. בדיוק. שנורא מבינים, יש שותפות גורל, אז זה נורא עוזר. קוראת לזה שותפות גורל. כן. זה יפה, שזה בדיוק זה. וגם נורא שמח בקבוצות האלה. זאת אומרת, תמיד אומרים לי, מה את מתעסקת עם שכול, עם משברים, עם הדברים כאילו המבאסים של החיים? ואני אומרת, לא, אני מתעסקת עם שמחה. אני מתעסקת עם אנשים שבוחרים לחיות, בוחרים לחיות אחרת, שבוחרים למצוא דרך שהיא יותר טובה, של לחיות באמת. זה האנשים שבאים לקבוצות, זה האנשים שבאים לטפל בעצמם. זה נורא משמח, אותי. ברור, לראות את הכוח הזה. זה נהדר. כן, לראות שיש תקווה, שיש אופטימיות. כמו שאתה אומר, את סוד האופטימיות, שאתה יודע שאחרי דבר הכי נורא בעולם, אתה יכול לקום בבוקר מבחירה, ולעשות משהו עם זה. לגמרי, לגמרי מסכימה איתך. וואי, מדהים. אז אני מתעסקת עם הצדדים השמחים בעיניי של החיים. זהו, זה מה שאני עושה היום. וכשהתלמיד מוכן, אז המורה, כן. תמי מגיע. לגמרי, כן. ואני פוגשת אנשים מדהימים, עם סיפורים מרתקים וחבילות לא פשוטות, שבאמת עושים דרך. זה נורא מרגש אותי לראות את זה, שאני פוגשת, ואני לפעמים אפילו שולחים לי כזה איזה אס-אמס או הודעה, אחרי הרבה זמן שלא ראיתי אותם, והיו אצלי באיזשהו תהליך, פתאום אני מקבלת איזה אס-אמס כזה מרגש, של וואי, את לא מאמינה, ואני מאוד מאמינה, כי ברור. אני ראיתי את זה עוד לפני שהם ראו את נכון. זה. וזה, יש בזה איזה משהו שאומר לי, וואלה, יש לך פה מקום, לא סתם בחרת להישאר, יש לך פה מקום, יש לך פה תפקיד, וזה כיף, זה כיף גדול. כן. אני חושבת שאחד הדברים, זה גם מה שאני חווה הרבה בטיפולים ובתהליכים, זה שאנחנו כמטפלות, עצם זה שאנחנו מאמינות באותו אדם, שהוא נמצא באמת בבור נכון. שלו, והוא לא רואה כלום, אבל בגלל שאנחנו בחוץ, וגם היינו בבורות האלה, אז אנחנו יכולות להאמין ב-100% ביכולת של אותו אדם לצאת מהבור של עצמו. וזה, אני חושבת שזה אחד הכלים הכי האופטימיות הזאת, השמחה, הבחירה, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול, בוא תסתכל, אני עשיתי, אז גם אתה יכול. נכון. זה באמת תהליך מדהים, ואני חושבת, אני חושבת שגם את, אבל גם אני, בכל תהליך שאני נמצאת עם מטופה, אני גם מעבירה תהליך. לגמרי. כל הזמן אנחנו צומחות. זה מדהים בעיניי. נכון. אין לזה סוף. אני רואה את אמא שלי בת 80,
כל הזמן יש בה איזה משהו, יש בה איזה חטבת שמחה כזאת, יש כל הזמן רצון כזה לעשות עוד, להיות סקרן, ליהנות מהדברים הקטנים. גם אתה לומד להעריך, כשאתה רואה את הצדדים הפחות נעימים, mm-hmm. אתה לומד להעריך את הדברים הנורא קטנים, הממש קטנים, החיבוק קטנים. הזה שאתה מקבל מהבת נכון. שלך, שאתה חוזר מהעבודה, החיוך הזה שמישהו נותן לך שעובר ברחוב ואומר לך היי, ממש דברים קטנים. זה שהיום נסענו ביחד, והיה בזה משהו, היה בזה איזה רגע כזה של קסם, נכון. כאילו בדיבור הזה, בחיבור הזה, אני אומרת, נכון. וואו, איזה יופי. זה לא מובן מאליו. לא, בדיוק. זה לראות את החיים ששום דבר בעצם לא מובן מאליו. נכון. כשלומדים להעריך את זה, אני חושבת שזה התהליך של הבחירה בשמחה, או בחירה באופטימיות, בחירה בתקווה ואמונה. זה בעצם. לגמרי. זה, ב-state of mind, זה לדעת ששום דבר לא מובן מאליו. נכון. וזה דורש תרגול, אגב. אני חושבת שזה לא... יש תקופות שנורא קל לי להיות שמחה. נכון. יודעת שזה, מה, הכל סבבה, אז למה לא לשמוח? נכון. ויש תקופות שזה לא פשוט. יש תקופות, נגיד שבוע שעבר, היה לי איזה יום שממש לא בא לי לקום, הייתי צריכה לגרד את עצמי עם שפחתן מהמיטה, וזה יום כזה של עייפות, ואיזה אנרגיה כזאת, ואני אומרת לעצמי, טוב, את צריכה לעשות walk the talk, את מלמדת אנשים כאילו להיות שמחים, אז תגרדי את עצמך. אבל לא, אני מרפא, ואני אומרת, וואלה, יש גם ימים כאלה, וזה בסדר. בדיוק. אי אפשר כל היום להיות happy-happy. לא, לא. ובסדר, ואתה מקבל את עצמך, זה גם משהו שאני לומדת לעשות. אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב, לקבל את עצמנו כמו שאנחנו גם... תראי, גם אני לפני שבוע וגם שבועיים, היו לי שבועיים שקשות ככה כאלה של דאון ושל... את יודעת שיש לזה הסבר, זה קשור ליום הולדת שלנו. כן, ברור. זה גם, זה ברור. חודש יום הולדת. חודש יום הולדת הוא חודש לא פשוט לאף אחד. אבל כן, כי זה בדיוק שם אותנו באיזשהו, אני חושבת באיזשהו מקום של... אוקיי, עכשיו בואי נראה מה עשיתי כל השנה, איפה אני היום, איפה לאן אני רוצה ללכת, ואז אנחנו גם מסתכלים על כל מה שלא הצלחנו, והתסכולים הקטנים והגדולים גם, וכל מיני דברים כאלה, אז כן, זה חודש, אבל יחד עם זה אפשר גם, זה להסתכל גם על כן, כל מה שהישגנו, ממש שהישגנו וכל מה שיש עכשיו, כאן ועכשיו. אז כן, זה... ומה שאני רציתי להגיד בעצם זה הקטע של לקבל את עצמנו, כי אני חושבת שזה עוד יותר קשה כשאת בחרת בשמחה, וגם אנחנו בוחרות בשמחה כדרך חיים וגם כדרך להראות לאנשים שאפשר אחרת. נכון. אז יש לפעמים איזשהו ככה, אז אם אני בחרתי בשמחה אז אני צריכה מה, כל הזמן להיות בשמחה? אבל, ולא. לא. ולא, אני בסך נכון. הכל בן אדם שגם מושפע מכל מיני דברים, ואז יש את הנפילה וזה בסדר, וכמו שאת אמרת, אבל, אוקיי, אז לא, בסדר, אז אני נכון. ירפי, אני ארגע, והכל בסדר. זה גם מה שאני מלמד את המטופלים שלי, נכון. לבחור בשמחה, זה לא אומר שאני כל היום happy-happy. נכון. מותר לי לתצמן על בעלי, חס וחלילה, כמובן שאני לא מתצמנת על בעלי, אבל נגיד... שזה היה אפשרי. אני לא מאמינה לך. מותר לי להתעצבן על הילדים שלי, במיוחד אם זה בשבע בבוקר והם לא קמים לבית ספר. מותר לי להיות עצובה, זאת אומרת, אתה חווה את כל קשת הרגשות, אבל בסופו של יום, בסיכום הכללי, כמו שאת אומרת, בשורה התחתונה, הטוב עולה על הפחות טוב, ואתה בוחר להסתכל על הדברים החיוביים ולהרחיב אותם ולעבוד מהם, מתוכם לצמוח, ולא מתוכה. הקורבנות של אוי קשה לי ורע לי וזה, שזה סבבה לרגעים, אבל כאורח חיים ותפיסת עולם זה תוקע אותנו וזה בעייתי. זה לגמרי. ואז ככל שאתה שם אתה עוד יותר מתוסכל, וככל שאתה מתוסכל אתה עוד יותר בדיוק. נכנס לבור וכולי וכולי. מה שחשוב, חברים ואהובים יקרים, תזכרו תמיד שאיפה שאתם הכנסתם את עצמכם יש לכם את הכוחות להוציא את עצמכם מאיפה שאתם, מהבור. ותמיד אני נזכרת בסיפור של הצפרדע, העיוורת. אני לא יודעת אם אתם מכירים את הסיפור, בטח שמעתם על הסיפור. שתי צפרדעות, צפרדעים? צפרדעים. צפרדעים נפלו לבור. אחת הנה בור. חירשת, בור, הנה בור. אחת חירשת והשנייה לא. וכל החברים למעלה, ובעצם מתחילים... לדבר, ואמרו, לא, לא תצליחי, וחבל שתנסי, לא נורא, נו, נזכור אותך, וכו' וכו', אבל לא, הצפרדה החירשת לא מוותרת, היא קופצת, ועוד פעם קופצת, וקופצת, וקופצת, עד שוואו, היא מצליחה לצאת מהבור,
ואז כל הצפרדעים לא מבינים איך היא הצליחה, ואז הם קלטו שהיא חרשת. זאת אומרת שהיא לא שמעה שום מילה מכל החבורה שהיה למעלה. להפך, היא ראתה את תנועות ידיים שלהם וחשבה שהם כן, מעודדים אותה. כן, בדיוק, שהם מעודדים אותה. כן. וזה מה שבעצם... אז לנו כחברה... אז מה הם עשו אחר כך? הצפרדע השנייה שהייתה בו, אז הם הבינו שאם יעודדו אותה הפעם, כן יקפוץ, היא תצליח. וזה המחויבות שלנו, אהובים יקרים, החברה. אנחנו מחויבים, זה מה שאנחנו מחויבים לעשות. אז בואו נפסיק באמת להיות מסכן, מסכן, מסכן. לא. בואו נעודד את כל מי שבאמת חווה משהו קשה בחיים שלו, נעודד אותו לצאת משם. מה דעתכם? אני בעד. אני פותחת התנועה יחד איתך. יאללה, בואו. אני גם חושבת שאנשים שנמצאים בבור, אחד הדברים שהם עושים זה להסתגר מהסביבה, בגלל שהסביבה מרחמת עליהם, והם לא יכולים לסבול את זה. זה בלתי נסבל. המקום הזה שמרחמים עליך, אני הייתי נמנעת מלשבת בארוחות שישי, כי לא יכולתי לראות את המשפחה מסתכלת עליי בעיניים האלה המרחמות. אני רציתי שתסתכלו עליי בעיניים שמבינות ושנותנות לי כוח, שאומרות לי את יכולה. נכון. שנמצאות איתי שם. זה מה שהיום אני מנסה לתת לאחרים. כאילו המקום הזה שאומר, לא, אתה לא מסכן, נכון? קרה לך קשה. בעשה, אני אשב איתך קצת בבור אם אתה רוצה, אני מבינה את הצורך שלך כרגע להיות שם, אבל אתה מסוגל, אתה יכול. אתה יכול. אנחנו מקבלים אותך גם בשעות האלה. וואי. וזה משהו מדהים. מאוד חשוב. נכון. כן, נכון. להיות הצפרדעים המעודדות. נכון, בדיוק. וכולנו יש לנו את האפשרות הזאת, אז בואו כן. נעשה את זה. אולי אנחנו צריכים קצת להיות חרשים לפעמים לדברים שאומרים לנו מהסביבה. אני לגמרי לא חושבת. לא הכל חייבים לשמוע, אמא שלי הייתה אומרת. נכון. לא להכל תקשיבי. לא, לא, לא. תקשיבי לגמרי. ללב שלך וכן נכון. לעצמך, אבל לא תמיד חייבים נכון. להקשיב את החברה ואת הסביבה. וזה לוקח אותנו לשיר השני, שזה השיר... שיר של אהבה. כן, ישי ריבו. תוכן תוכו רצוף אהבה. תוכו רצוף אהבה. שיר מדליק. באמת שיר מאוד מאוד יפי. הקומבינציה של שמחה ואהבה. נכון. בבקשה רועי. תודה. חוסך שבטו מבלי לחסוך את אהבתו משיט את שרביטו לכולם פושט ידו אין לו מעלים מעל צון מריתו גם כשאנו שברי כלים עודנו כלי חמדתו תוכו רצוף אהבה רצוף אהבה ביתו צפוף לרווחה צפוף לרווחה ממציא לנו מחילה לא רק בשעת הנעילה לך דומיה תהילה דב רב לו ואין ראשית לראשיתו גם השירה ככל הים היא רק מקצת שבחו לפנים משורת הדין מנהיג את עולמו ומלפני המלאכים דורש בשלום עמור תוכו רצוף עבר רצוף אהבה ביתו צפוף לרווחה צפוף לרווחה ממציא לנו מחילה לא רק בשעת הנעילה לך דומיה תהילה עתידו לתת פר תחת אפר שמן ססון תחת אבל תחת רוח כאב רצוף אהבה ממציא לנו מחילה לא רק בשעה
שעת הנעילה לחד ומיה. היי, תודה שחזרתם אלינו, תודה תמי שאת פה. מדברת ולרי וייסברג, מומחית לאופטימיות, והיום אני מערכת בתוכנית סוד האופטימיות את תמי גינסבורג, שהיא השמחה ממש. בחרת בשמחה, בחרנו שתינו בשמחה, וסיפרת לנו סיפור מדהים, ומה את עושה היום, וזה באמת כיף, כיף, כיף לראות שיש אנשים שעושים את זה, ואנחנו מושכים את כל האנשים שבתוך הבורות, מדביקים אותם, בדיוק. כן, נדביק את כולם. בדיוק, זה מה שכתבתי היום בפייסבוק. בואו, אני רוצה להדביק אתכם, בואו להרצאה שלי ולקורס, אני רוצה להדביק אתכם, זה מדבק, תיזהרו. אני כבר חולה. מה? אני כבר חולה, אני נדבקתי, זהו. כן, מעולה. גם אני. ואין תרופה לזה. אין מרפא. אין מרפא. מעולה, וזה באמת, זה מה שמחבר אותנו, תמי. ויש לנו חלום משותף, מקום שנקרא בית שמחה. נכון. שבו אנחנו ביחד נעזור ונתמוך ונלווה אנשים שרוצים לצאת מהבור. נהיה הצפרדעים האלה שמעל הבור, ואומרים להם, יאללה, בוא, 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 אנחנו פה בשבילכם. אתה יכול, אתה יכול. לגמרי. זה, אז תחכו לנו ותסתכלו בפייסבוק, כי שם זה יקרה. אני מעריכה בחצי שנה הקרובה. אמן. אמן. אז ומי שרוצה להיות שותף לעשייה, אנחנו נשמח. אנחנו מחפשים אנשים ששותפים לחזון הזה של מקום, שאפשר יהיה לבוא להיטען בו, שאפשר יהיה לבוא לקבל שם כוחות. יש שם הכל, יש שם מוזיקה וריקודים וטיפולים וקבוצות ופרטני ו... והליכות ומדיטציות ומה שרק תרצו. כל הכלים האפשריים שיש היום בנו, כדי באמת לצאת מכל המקומות האלה. אז כן, אנחנו, תעקבו אחרינו בפייסבוק. אז תמי, מה דף פייסבוק שלך והטלפון? אז בפייסבוק שלי זה תמיד בלב, זה גם שם העסק שלי, והאתר שלי זה www.tamidbalev.co.il, והטלפון שלי 054-579-8968, ואני אשמח לשמוע מכם. אז תכתבו, תדברו, תגיבו, תדביקו אותי בדברים חדשים, אני אשמח. איזה יופי, נהדר. זה היה פינת הפרסום של תמי. עכשיו זה פינת הפרסום שלי, אז אותי אתם מכירים, אבל כל מי שלא, אני בפייסבוק, ולרי וייסברג בעברית, מומחית לאופטימיות. הטלפון זה 050-3376-778. גם אני אשמח להדביק אתכם, אז תתקשו בכיף. אני רוצה לספר משהו קטן. יום שבוע הבא, ביום שלישי, אני פותחת קורס תקשור, שהוא כלי מדהים ליום-יום, לקבל מסרים, חיזוקים. משם אני מקבלת המון אנרגיה והמון חיזוקים, וגם את, את מכירה את הכלי הזה. זה כלי מדהים, ואל תפחדו, זה לא מפחיד כמו שזה נשמע. אז זה בסך הכל ללמוד להקשיב לאינטואיציה. אז אני מזמינה אתכם. אני אהיה שם? כן, בטח, זה יהיה אצלך גם. אז יכולים לפגוש את שלנו? כן, בדיוק, אז זה יהיה מדהים, תבואו. זה היה פינת הפרסום שלי. עכשיו, כמו כל שבוע, אני רוצה לספר לכם כמה חדשות טובות, חיוביות, ואני תמיד מזמינה אתכם לא להקשיב יותר מדי לחדשות שבטלוויזיה וברדיו, אלא תנסו באמת להתנתק מזה קצת במהלך היום, וללכת לדף פייסבוק של מתן קנובלר, שנקרא סיכום החדשות הטובות השבוע, ושהוא מפרסם את זה דרך אתר שנקרא WeShare, ויש לי פה כמה דברים קטנים. אז ככה, חדשות בארץ. בכפר סבא תוספות תאוצת גינון קהילתיות. זאת אומרת שממש יש בכל מיני מקומות בכפר סבא שהקימו גינות קהילתיות. עובד מדהים. בהוד השרון, סלי מצרכים חולקו לנזקקים בחג השבועות. יפה. איזה יפה. בבית חולים פוריה בגליל נתרמו 20 טאבלטים לילדים ששוהים שם לתקופות ארוכות, כדי שיהיה להם עוד משהו לעשות. כי אנחנו לא יודעים מה קורה שם, אבל בכל בית חולים, כשהילדים נמצאים ימים על גבי ימים, משעמם להם, והם צריכים
כל מיני דברים, כל מיני עזרים כדי להעביר את הזמן. נכון. בלוד הוקם השבוע סניף התנדבותי לעזרה בהתמודדות במחלת הפרקינסון. ילדה בת 27 הקימה השבוע את הסניף הזה. וואו. מדהים. והכל באמת בהתנדבות. ויש עוד המון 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 חדשות, כך שאני ממליצה לכם להיכנס לדף שלו. רצית לתת לנו טיפ, תמי? כן. יש לך בדיוק כמה דקה אפילו, ואז נשים את השיר האחרון, אז אני מנפרדת מכם, ואנחנו ניפגש שבוע הבא, ואני אוהבת אתכם, ותמשיכו להפיץ שמחה, ואני אוהב, ושיהיה המשך שבוע טוב, אז דמי, אני אומר. משאירה לך את הסוף עם הטיפ שלך. טוב, אז כדי שיהיה שבוע נפלא, אחד הטיפים שאני עושה אותם בעצמי, זה עכשיו אני. איך אנחנו מוצאים זמן אני פעם ביום, אפילו 5 דקות, יכול להיות יותר כמובן, פרגנו לעצמכם כל יום זמן אני, ותחשבו איזה דברים עושים אותי שמח, איזה דברים עושים אותי מאושר, זה יכול להיות דברים נורא קטנים, זה לא צריך להיות בהכרח נסיעה לאיים הקריביים, למרות שאני מפרגנת לכם, אבל זה יכול להיות 5 דקות לשכב על הערסה לקרוא ספר, זה יכול להיות 5 דקות גלידה, מטל גלידה, וניל, זה יכול להיות להיפגש עם חברה לכוס קפה, וזה יכול להיות פשוט לשבת עם הבת שלי ולדבר איתה על מה שהיה היום. כל דבר שעושה אותי שמחה ומאושרת, זה דורש ממני להיות אקטיבית, לבחור בזה, להחליט שאני עושה את זה, להכניס את זה ליומן לפעמים, ולא להחליט שזה משהו שאני אעשה אותו כשיהיה לי זמן, כי אף פעם לא יהיה לי זמן. לגמרי. וברגע שאני דואגת לזה, אז יותר ויותר רגעים של שמחה דואגים גם פיזית לבריאות שלי וגם נפשית, ואנחנו נהפוך להיות אנשים יותר מאושרים, אז תהיו לפעמים קצת מרוכזים ב-well-being שלכם. זהו, עכשיו אתם. יש לנו שיר במיוחד בשבילכם. שיהיה יום מקסים ושבוע נפלא, ותודה שערכת אותי. איזה כיף, גם אני, כיף לי. אז אנחנו נקשיב לסטיבי וונדר, ואנחנו מקדישות את השיר הזה לכל הילדים שהם המורים שלנו, שזה You are the sunshine of my life. אז תודה לכם, תודה להתראות, והמשך יום טוב. תודה.